עושים את זה. תראה מה הם עושים, עוד איזה. התעללות באנשים. איזה חיות. לא, אני איפה. את לא רואה מה קורה? לא רואה מה קורה? לאישה עושים דברים כאלו, לאישה דתייה עושים דברים כאלו, מה היא עשתה? חצפת הכביש? חצפת הכביש, לא מעבר חצייה. כן, כנוס על הכביש, היא חצפת הכביש, זהו, זה הכל. אבל למה ככה? כן, זה מה שאני אומר, מה שהיא רצחה את האנשים. גועל נפש, מה הולך פה? כמו רצחת, מה זה זה? חצתה את הכביש. אבא, נשתלה, אבל זה מובן זה למחש ישר ליוטיוב עכשיו בטח לא זה לא יעזור מחש אמא שלהם זונה אני יודע אבל ליוטיוב אני אעלה את זה עכשיו עכשיו עזוז כבר אבל לא ככה, לא בצורה הזאת, לא כלפי אישה. אבל לא, היא חצמה את המבוצה של הדבר. אבל לא, בסדר, אבל לא להשתמש לך באלימות. אין דבר כזה. לא במקרה הזה, עודד. יש גבול לכל דבר. אבל הם משחררים אותה? אה? כן, אבל בסדר. בשקט, תרגיעו, תדברו איתה, תשחררו אותה, אבל לא בכוח. מה זה, זה כמו חיה הכניסו אותה.